גם אתה פה לרעיון לתפקיד של בר המים? כן, שיהיה בהצלחה. הכל טוב אחי, אתה קצת מזיע. כן, פשוט אשתי קצת לוחצת, אמרה לי מים עבודה, אז אמרתי לה מים יש, עכשיו צריך רק עבודה. רוצה קצת מים? יאללה, למה לא? לאיתם קצת המתחרים, אה? מה זה? למה זה כל כך טעים? מה שמת לי פה? אבקת קסם? רק מים מינרלים טבעיים. טוב, נו, טעם זה לא הכל. מסכים איתך. הבריאות גם חשובה. הכי חשובה. ובגלל זה יש בי מגנזיום וסידן שעושים טוב על הלב. אין לי סיכוי, אה? אוף, ידעתי שלא הייתי צריך לבוא, למה אני כל פעם עושה? הלו, הלו, תעשה טוב על הלב שלך. תן לו קצת מגנזיום. הנה, קח עוד שלוק. ניצחת. אני כבר אמצא עבודה בצלוחיות לחתולים. שדרגו את עצמכם לבר מים של מי עדן. מי עדן, העוצמה שבמים. כן, אני אחזור מוקדם היום. תחממי לי מים.